אמן. אני אגיד משהו דבר תורה, לעילוי נשמת אליהו בן שמואל וירושה. וירושה, ירושה. ירושה, בעברית קוראים, בלשון ירושה. בעברית קוראים. אני חושב שאני לא הכרתי אותו, כי הוא כבר לא גר פה כמה שנים. זה התמונה, נכון? הוא חמש שנים. כן, התמונה הנה, שם על הפסקה. הוא 30 שנה גר פה. אבל אני... 4 שנים הוא כבר לא גר פה. כן. 4 שנים, בדיוק מתי שאני גר. אבל נראה לי שהכרתי אותו, כן. בפנים הוא מוכר לי. יש דבר גדול, אומרים המקום ינחם, אשכנזים אומרים ככה, המקום ינחם אותך בתוך שער אבלי ציון וירושלים, לא תסיפון לדבר עוד. אני אומר, מה שאני אומר זה, חלק גדול זה יותר שייך לילדים, לבנות, אבל בשביל זה זה יגיע אחר כך. יש סיפור בגמרא, רבי עקיבא, היה איזה מישהו, היה איזה מלשין אחד שהיה הולך להלשין. השלטונות, כן. והוא נפטר, וכמובן כמו שאנחנו אומרים למלשינים, אל תהיה תקווה, והשם ישמור, מבחינה הלכתית היה מותר להרוג אפילו אנשים כאלה. אז והוא נפטר, ובוודאי שלא היה לו טוב שם. ולא זכה להגיע, לא זכה להגיע לגיהנום אפילו. כשמגיעים לגיהנום זה כבר טוב. נכון. כי ראשי ישראל, מקסימום 12 חודש בגיהנום. שזה אנחנו אומרים קדיש כל השנה וזה. אבל הוא אפילו לא הגיע לשם. ורב עקיבא, כידוע, שהוא ראה אותו, ראה איזה מישהו, הולך עם עצים, וזה היה נראה לו מוזר, עד שהתברר לו שזה נשמה באמת, הוא צריך לשרוף את עצמו כל יום, ואחרי זה עוד הפעם, השם יש פה מייסית. ואז הוא שאל אותו, אם יש לך ילדים. אז הוא אמר לו, גמרא ידועה, שיש לזה ילד אחד, אבל הילד הזה לא יודע להגיד קדיש. כי בוודאי שאבא כזה, אבא כזה לא שלח אותו לתלמוד תורה משהו. והוא לא ידע להגיד אפילו א' ב' אפילו. בארץ לפחות יודעים א' ב' וזה, אבל בחוץ לארץ, מי שלא למד בתלמוד תורה אפילו לא ידע א' ב' אפילו. אז בשביל זה פה זה יותר קל להחזיר בתשובה, כי לפחות יש היה בסיס, א' ב' וזה. אז בקיצור, אז הוא לימד אותו א' ב', הוא הלך לחפש אותו כמה רב עקיבא היה אוהב ישראל. הלך אפילו בן של מלשין וזה, אבל מה הוא השם? והלך פשוט, לא, סך הכל הוא חיפש על המלשין, הוא בסך הכל ריחם על המלשין. האדם שהיה שגץ ומושחת וזה, עם כל זה זה יהודי, מת וצריך לתקן אותו. מה זה היה אהבת ישראל? שצריך לדאוג לתקן כל הנשמות. אז חיפש את הבן שלו, ולימד אותו א' ב' והכל, ולימד אותו להגיד קדיש. אחרי זה הוא בא אליו בחלום, שברוך השם, שזכה להיכנס לגיהנום. כשנכנס לגיהנום, אז עוד שנה הוא ייכנס לגן עדן. אבל מה אנחנו רואים? הרי רב עקיבא לא יכול להגיד עליו קדיש. לא, יש לי קדיש של הבן. קדיש של הבן זה יותר מקדיש של רבי עקיבא. זה ממש דבר גדול שהתבוננתי בזה. קדיש של הבן. אז העניין, ילדים יש להם דבר גדול. זהו שאל רבי נתן מברסלב, רבי נחמן, שהאימא שלו נפטרה. שאל אותו, מה אני צריך לעשות לעילוי נשמת אימא שלי? אמר לו, מה שאתה זה? אפילו שאתה מברך אשר יצר בכוונה, זה גם טוב. אז אני הסברתי את זה מה הכוונה. בדרך כלל, כשרוצים לעשות לילוי נשמת מישהו, משהו, אז צריך להגיד קדיש, משניות, מקווה, אני יודע מה, הדלקת נרות. הדלקת נרות גם כן, פה בקצרין אני לא רואה שיש משהו מתקן, אבל בבתי כנסיות רגילים בדרך כלל יש מתקן לנרות לילוי נשמת. נכון. זה דבר חשוב. יש תא חשמליה. חשמל זה לא כזה, זה לא כזה כמו נרות. נרות, ממש. אז גם כי בדרך הקבלה, גם אם אתה מדליק בבית לילוי נשמת, זה גם כמשהו. אבל בדרך הפשט, זה דווקא בבית הכנסת. כי בבית הכנסת יש עניין להדליק כמה שיותר נרות, כתוב על כן באורים כבדו את השם. ואתה נותן את הזכות הזה לילוי נשמת הנפטר. ואו גם בבית שתעשה לכבוד שבת אתה מוסיף איזה נר לילוי נשמת. אז בכל מקרה, יש דברים ספציפיים שזה מועיל לעילוי נשמת. אבל זה הכל אנשים רגילים. אבל הילד,
אז הילד גם כן צריך להקפיד את הדברים האלה במיוחד. אבל הילד, זה הילד, כל דבר טוב שהוא עושה, אוטומטית זה לילוי נשמת. כי הרי ברם זק האבא. הוא בא מכוחו של האבא. אם לא אבא, אם לא אבא, הוא לא היה נמצא. אז מה שהילד עושה טוב, שהילדים מתנהגים כמו שצריך, זה אוטומטי לילוי נשמת. ושהילד מתנהג לא כמו שצריך, זה אוטומטי לא טוב. אבל ההבדל מה, שהילד עושה דברים טובים, אז זה ממש יכול להציל את אבא שלו מגיהנום, ויכול להציל אותו מכל הדברים, מכל הדברים הלא נעימים, ויכול להכניס אותו לגן עדן. אבל כשעושה עבירות, אי אפשר להניש את אבא שלו בשביל זה, כי אבא, זה אבל מה? זה אבל מה? זה לא נעים לו. זה לא נעים לו שהבן שלו מתנהג ככה. יש איזה סיפור, בדיחה. מה? הוא לא עולה במעלות. נכון, נכון. הילד יכול לעלות את האבא. יש איזה בדיחה. היה איזה עשיר שלא היה נותן צדקה. ופעם, והוא היה לו כסף, והבן שלו גם, הבן שלו גם כן הוא לא חינך אותו לתת צדקות. אבל היה בשבעה, אז הוא נתן איזה צ'ק לאיזה מוסד, איזה $10,000. ואחרי, אז הכניס אותו לגן עדן. אחרי שבוע, מוציאים אותו בחזרה משם. למה? הצ'ק חזר. ויש איזה, יש איזה סיפור, זה לא בדיחה, סיפור ידוע, סיפרתי את זה הרבה פעמים, זה באמת כתוב בזהב, בכסף, בנחושת. זהב זה הנותן בריא, מה שאדם עושה בעצמו בגיל צעיר, משניות וצדקות וכל הדברים הטובים, זה הכי חשוב, זהב. מה שאדם עושה בגיל מבוגר, מתי שהוא כבר לא בריא, מתי שהוא כבר חולה וזה, זה גם טוב. זה איך אומרים טוב מאוחר מכלום, אבל זה כבר רק כסף. ומה שעושים אחרי 120 לילוי נשמע זה כבר רק נחושת. אבל גם זה טוב. הרד. מה? נכון. אבל זה גם טוב. מה שעושים זה טוב. אז יש סיפור נורא שהספרתי את זה הרבה פעמים, אולי יש פה מי שמכיר את זה גם. זה סיפור שסיפר את זה רבי יוסף חיים זוננפלד. אני שמעתי, רבי יוסף חיים זוננפלד הוא אדם שלא היה לפני 1,000 שנה, היה לפני פחות מאה שנה, הם היו הרבנים בירושלים, הרב זוננפלד והרב קוק, זכרונם לברכה. אז אני עוד הכרתי הרבה אנשים שהכירו את הרב זוננפלד והרב קוק. הרב זוננפלד סיפר את זה, שזה קרה לו מתי שהוא היה בחור צעיר בפרשבורג, בסלובקיה. זאת אומרת, הסיפור היה נגיד לפני 150 שנה. הסיפור היה ככה, שהייתה זקנה בפרשבורג. פרשבורג זה העיר של החתם סופר והכתב סופר. רבי חיים זוננפלד היה תלמיד של הכתב סופר, הבן של החתם סופר. המתי שלמד בישיבה שם בתור בחור, אז פעם היה, זה הייתה איזו אישה שהיה להם כסף, והיא הייתה מרחמת על עם ישראל, אהבת ישראל, לתקן את הנשמות גם. יש אנשים גלמודים שאין להם ילדים, זה מי שיגיד עליהם קדיש וזה, וילמד משניות בשבילהם. אז היא הייתה, זו הייתה חברת משניות, בכל קהילה הייתה חברת משניות, שכל בן אדם וכל משפחה משלם כסף, שמתי אחרי 120 שילך, שילמדו משניות כל השנה, ואחרי זה ביורצייט שילמדו גם כן זה. אז עכשיו, אבל יש גלמודים מסכנים שאין להם ילדים וזה, אז היא הייתה נותנת כסף לישיבה, שבחברת משניות, שילמדו משניות לילוי נשמת הגלמודים. עכשיו היה סיפור שבעלה נפטר, והיא כבר ירדה מנכסיה, ולא היה לה כסף. אבל מרוב טוב ליבה, ואהבת ישראל שבה, ביקשה טובה מהנהלת הישיבה שימשיכו ללמוד בשביל הגלמודים, ובעזרת השם, לכשירחיב, אז אני אשלם. בסדר. אחרי זה, היא הגיעה למצב של פת לחם, וצריכה לחתן את הילד שלה, וצריכה לתת נדוניה וזה, ואין כסף. והיא הולכת ברחוב ככה עצובה, פתאום היא רואה איזה אדם מבוגר, והוא שואל אותה, מדוע פנייך רעים היום? אז היא אומרת, לא הכל בסדר. הוא אומר לה, אני רואה שלא הכל בסדר, מה אני יכול לעזור לך? אתה לא יכול לעזור לי, אולי בכל זאת. אז היא אומרת לו, אני אגיד לך את האמת, אני צריכה לחתן את הילד שלי, ואני לא רגילה לבקש נדבות, הייתי עשירה פעם, בחיי בעלי, והכל, ואני הגעתי למצב, ואני לא יכולה לחתן את הילד, ואני לא נעים לי לבקש.
אז הוא אומר לה, כמה את צריכה? אז היא אמרה, איזה סכום כמו בצ'כסלובקיה שם, נגיד כמו היום $10,000, לא יודע כמה. אז הוא אומר, אני אתן לך צ'ק. הוא כתב לה צ'ק, $10,000 נגיד. אבל הוא אומר שיהיו עדים על זה, שאני באמת נתתי לך, כי זה היה סכום גדול. אז הוא אומר לה, תביא עם הישיבה שני בחורים. שני בחורים שהם יהיו עדים שנתתי לך את זה. השני העדים היו רבי יוסף חיים זוננפלד. אני עוד שמעתי מאנשים ששמעו את זה ממנו בעצמו. והחבר השני היה, העד השני, רבי יהודה גרינוולד. הוא היה אחרי זה הרב של סטנה. רבי יהודה גרינוולד ורבי יוסף חיים זוננפלד, שני תלמידים של הכתב סופר, הם היו עדים על הצ'ק הזה. אוקיי? למחרת היא הולכת לבנק. היא אומרת שיש לי פה צ'ק של $10,000 של איזה מישהו, והיא רוצה לפדות את זה. אז הפקיד שם אמר, כלומר, $10,000, אני צריך את המנהל הגדול. אז הוא נכנס למנהל הגדול, המנהל ראה את הצ'ק, הוא פשוט התעלף על המקום. אז מה היה הסיפור? הסיפור היה ככה, הבן אדם הזה הוא היה לא מעל מעדן. הוא כבר לא היה בחיים בכלל, הבן אדם הזה. האבא של המנהל. המנהל כבר עזב את הדרך, הוא כבר לא היה דתי ולא שמר שום דבר. וזה אבא שלו, בן אדם דתי צדיק. ואז האבא שלו היה גלמות. אפילו שיש לו בן מנהל בנק, אבל שאין לו בן שאומר קדיש עליו ולא עושה כלום, הוא היה גלמות למעלה בשמיים. ושהיא נותנת כסף ושלומדים משניות בשביל האישה הזאת, הוא חייב להכרת הטוב, כי הוא בזכות האישה הזאת לומדים בשבילו משניות. אז הוא הרגיש הכרת הטוב, הוא הרגיש מחויבות, והגיע מלמעלה לתת לה צ'ק. ואז הוא נתן לה צ'ק, והיו שם שני עדים שהוא נתן את זה. עכשיו בלילה הוא הגיע בחלום לבן שלו. ואמר לבן שלו, נתתי צ'ק, תכבד אותו. והוא קם לשטויות, סתם לשטויות. איך זה כתוב, חלומות שם ידברו. ואחרי זה שהיא הגיעה באמת עם הצ'ק, הוא השתגע והתעלף. זה חיבל אותו כמובן. אבל מה אנחנו רואים? כשהילדים מתנהגים בדרך התורה, זה דבר גדול. והשם ישמור ויציל, והשם ישמור ויציל שלו, זה השם ישמור. אני חשבתי משהו, מתי צריך להתפלל ערבית? עכשיו כבר? אז אני אגיד משהו קצר. חשבתי, כתוב, נמנו 8 שנים רבו ביניהם בית שמאי ובית הלל. הכוונה רבו זה לא רבו מכות חד שלו. התווכחו. בשם שמיים. כן, אני שמעתי מרב לוי, אמר את זה בשם איזה כומר, שיחד ראשי תיבות יש חילוקי דעות. אפילו שיש חילוקי דעות, זה לא צריך להיות באופן אישי. עד ואפס ופה. תלמידי חכמים שמתווכחים, נהיו לפעמים שונאים זה את זה, אבל אומרים חז"ל, אינם זזים משם עד שאוהבים זה את זה. שנאמר, כן יאמר בספר מלחמות השם, זה נהיה מלחמה לפעמים, אבל אדוואב וסופה. אז עכשיו, הם התווכחו 8 שנים עם נוח, עם יותר טוב שאדם נברא, או שיותר טוב שלא נברא. ועד ששניהם, בעניין הזה, הם שניהם הסתדרו ושניהם החליטו שנוח לו לאדם שלא נברא, יותר משנברא. ועכשיו שנברא, יפשפש במעשיו, ואמר אלה ימשמש במעשיו. אז אומר המרשה, מה זה נמנו וגמרו. נמנו ופשטו את הכוונה שהחליטו ככה. אבל המרשה אומר נמנו מלשון ספירה. שלמה באמת נוח לו לאדם שלא נברא יותר משנברא? אומר, כי ספרו כמה יש מצוות עשה, וכמה יש עשה לא תעשה. מצוות עשה יש רמח, כן? ולא תעשה יש עשה, כנגד שעשה ימים. אז יש יותר, אז אדם יותר קרוב להפסד מלשכר, כי יש יותר עבירות ממצוות. ולכן נוח לו לאדם שלא נברא יותר משנברא. ולכן לא עושים שעשני ישראל, כי יותר טוב שלא נברא, עושים שלא עשני גוי. אבל, אז אומרים חז"ל, אומר הרבי רב שמלקה, לכן נוח לו לאדם שלא נברא יותר משנברא. אבל ועכשיו שנברא, זה השכל שלנו, מה שאנחנו מבינים, אפילו בית שמאי ובית הלל. אבל הקדוש ברוך הוא מבין יותר טוב. אם הקדוש ברוך הוא כן ברא את האדם, סימן שזה כן משתלם. אז למה זה כן משתלם?
יפשפש במעשיו. למה? כי האדם נכון מבחינת המעשה, הוא קרוב להפסד מסחר. אבל מבחינת המחשבה, כי הרי מחשבה טובה, הקדוש ברוך הוא, אצל הגויים, הקדוש ברוך הוא מחשיב להם מחשבה רעה כמעשה, ומחשבה טובה לא מחשיב להם כמעשה. אצל היהודים שאנחנו ילדים שלו, אוהב עמו ישראל, זה הפוך. רק עבודה זרה זה מחשבה רעה כמעשה. אבל בדרך כלל מחשבה טובה הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה, מחשבה רעה לא. ולך השם חסד, כעתה תשלם לאיש כמעשה ולא כמחשבה, מחשבה רעה, אין הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. עכשיו, הראש עובד 24 שעות, חושב מחשבות טובות, מחשבות רעות השם ישמעו, והמחשבות טובות מחשבים, ומחשבות רעות לא מצרפים למעשה. אז בסופו של דבר, האדם כן יותר קרוב לסחר מלהפסד. ולכן לא לזלזל במחשבות הטובות שאני חושב, אני אהיה בסדר. אפילו שבסופו של דבר לפעמים לא מיישמים את זה, אבל גם המחשבות זה משהו. אז זה ידעתי תמיד. אבל עכשיו שמעתי בשם איזה רב אחר, הרב מקוסן, שאמר ככה. עוד משהו. כי ברא מזק האבא. אם הילד עושה מצוות, זה עוזר לאבא שלו למעלה. שעושה עבירות, זה עושה אי נעימות לאבא שלו, זה כן. אבל לא יענישו אותו בגיהנום מכיוון שהבן עשה שטויות. אז יוצא גם כן שבסופו של דבר הוא קרוב לסחר מלהפסד. ולכן אומרים בשבע ברכות, יוצר האדם, ואיך באמת, הרי נוח לו שלא נברא יותר משנברא, אומרים שמה, והתקין לו ממנו בניין עדי עד, ברוך אתה השם יוצר האדם, בזכות הבנים. אז אני פונה לילדים, ואני פונה לכל המשפחה, בעזרת השם שמתחזקים והולכים בדרך התורה, עושים טוב, זה עושים טוב לאבא בשמיים. והשם יעזור, זה אני אסיים בברכה, אצל הספרדים יותר שומעים, אני משתתף בצרכה. וזה כתוב בהלכה שצריך להגיד את זה, בגמרא, בשולחן ערוך. אשכנזים יותר אומרים, המקום ינחם אותך בתוך שער אבל לציון ירושלים. והאמת היא שאיל ואיל ידיב אל קים חיים. כי למה? בשביל כתוב בהלכה, וזה ידוע בתורת הנפש, להגיד לבן אדם, בסדר, כל אחד מת בסוף, אין מה לעשות, זה לא מחזק. מה מחזק? צרת רבים חצי נחמה שמראים למשפחה שכואב לנו לכולנו. ובפרט שהיה בן אדם צעיר ופתאומי, זה כואב לכולנו. וזה שהמשפחה מרגישה שהם לא לבד בצרה, וזה כואב לכולנו, זה חצי נחמה. אפילו שאומרים שזה חצי שנחמת רבים, שאומרים שזה נחמת טיפשים, אבל זה בכל מקרה חצי נחמה. שאומרים שאתם לא לבד. שזה כואב לכולנו וזה שייך לכולנו השם ישמעו. אבל מה עם החצי השני? רק השם יכול לתת כוחות לשרוד, המקום ינחם אתכם. החצי השני זה רק השם יכול שנותן כוחות שנוכל לשרוד. ובזה יש סיפור שאני אסיים בדבר הזה. היה איזה בחור, בשואה היו הרבה נפגעי שואה. אנשים שעזבו את הדת והכל, או שהפסיקו להאמין. זה או שכעסו על הקדוש ברוך הוא כאילו כביכול. אנחנו דנים אותם על קו זכות מסכנים. כן. אפשר להבין. יש הרבה סיפורים. אז היה איזה מישהו שהיה הפוך. הוא היה, האחים שלו כולם נפטרו בשואה, והוא נשאר. והוא אומר, האחים שלי היו תלמידי חכמים, ואני הייתי הכלום. ודווקא אני נשארתי. אז הוא אומר, זה לא פייר, זה לא צדק. והלך לכל הרבנים, ועזב את הכל, וכל אחד הסביר לו, זה וזה, שפוך, שהם זכו להיות קדושים, וזה, ואתה לא זכית, אבל זה לא עזר. עד שהגיע לאדמו"ר מקלויזנבורג, זכרונו לברכה, בנתניה, אז הוא ישב איתו איזה רבע שעה, ולא ידעו מה שדיבר איתו, יצא משם המחוזק, והתחזק בחזרה, והכל בסדר. ולא רצה לדבר, מה אמר לך? הוא לא רוצה להגיד. אחרי חצי שנה שכבר התחזק, הוא אמר ככה, כולם ניסו לדבר איתי, הוא לא דיבר איתי. כשאמרתי לו את זה, נתן לי את היד בחום, והתחיל לבכות. גם אני ככה. כל המשפחה שלי היו צדיקים, ואני הייתי, כלום הייתי, ורק אני נשארתי. לא הסביר לו למה. התחיל לבכות איתו. אז מה העניין? לפעמים זה לא הוויכוחים. אל תנקסיל קיבתו. תראה לו רגשות שאתה גם אימו אנוכי בצרה. עם זה הוא חיזק אותו. אז אנחנו גם כזה בתורת הנפש, שלא צריך להתווכח עם הבן אדם. צריך להזדהות איתו ולהראות שהוא לא לבד. אז אנחנו אומרים למשפחה שזה לא הבעיה שלכם, זה הבעיה של כל קצרין, של כל עם ישראל, זה כואב לנו. והשם יעזור שנתחזק בדרך התורה, וזה יהיה טוב לאבא למעלה. והשם יעזור שיהיה מליציו של כל המשפחה, ונזכה לכל הישועות. אמן.
רבי חנניה.